איתנו הערב, אודי קגן חזר. אודי! אתה לא יכול להמציא את זה. אפשר. רגע, יש לי שאלה. מישהו פה הוא יועץ שלך? מה? אני מבין שאין יועץ, כמובן, כי זאת מושג לי יועץ. תקשיב, לא, שלום לך, אדוני. בוא, הנה אורנה, תגיד שלום לאורנה. איזה כניסה בן אדם. בבקשה. נורא. גלילי. לא יכולנו, לא יכולנו לתכנן את זה. איפה הכובע? לא, באמת, מאיפה הוא? את מהבית. לא, מקס, אתה מקסיקני? לא ידעתי שחזן... אני המרוקאי, זה דומה. ערב טוב לך, חבר הכנסת חזן. שבוע טוב. זה כבוד גדול מאוד עבורנו שאתה באת. זו פעם ראשונה שיוצא לנו לארח מפלגה שלמה. איך המפלגה? לא, זה סיעת יחיד, זה מאוד רציני. אדוני, כבר עוד מעט שנה. עוד מעט שנה כבר מאז שנבחרת לכנסת, בגדול, מבחינתך, הסיכום הוא חיובי. זאת אומרת, אני גם מאמין שאתה, אחרי שנה, שאתה תהיה שולטת והקואליציה תתנדנד. מי היה מאמין? שזה יהיה המצב. קודם כל, אחרי שנה, אני חושב שזה סיכום טוב שנה בשבילכם, אבל סך הכל שאני מסתכל על השנה שחלפה, ואין לו תוצאות טובות. עשינו הרבה... לא, רק בודקת שבן, לא. הבאנו תוצאות טובות. באיזה תחום הבאנו תוצאות טובות? לא יודע, הוא ממשיך. הכי מפרגנת. אני מסתכל בפרקטיקה, עזרתי להביא את שכר החיילים תיקון היסטורי אחרי עשרות שנים. עזרתי להביא נקודות זיכוי מס בפריפריה. זיכויים לרופאים בפריפריה. אתה מדבר על עצמך לשון רבים? עזרתי לבנות ביהודה ושומרון. אתה מדבר על עצמך לשון רבים הבאנו? טוב שאני לא מדבר על עצמי בגוף שלישי. שהתפתחו. כי הממשלה היא פשוט עיניו מאוד מאוד התפלה, כי הממשלה... כאילו, אני אגיד לך מה, זה רק בנושאים פשוטים כמו ביטחון אישי, דת ומדינה, נושאים בינלאומיים, אבל העלינו את שכר החיילים וזה יפה. אז בי את סתם מפונקת. יאללה, תגיד, תגיד, שנה כל כך מוצלחת, גם למדינה וגם לממשלה וגם לך, איך יצא שסיימת אותה בתור סיעת יחיד? אתה בכלל יכול להיות סיעת יחיד, הרי אתה רגיל שלכל מקום גוררים אותך שני סדרנים, אז אתה בא בשלשון. אם לא גוררים, אנחנו יוצאים מחובקים, אבל אם מסתכלים על המציאות, אני לא סיעת... זה כמו באיגרוף מחובקים. גם באיגרוף יש חיבוק, אבל... בן אדם אומר למות, על איש חזק יותר. בואו נסתכל על המציאות כמו ש... אני לא סיעת יחיד, אתם יכולים להירגע, לא יהיו בחירות בקרוב, אני מתנצל. בסופו של יום, יש מציאות אחת שצריך להתייחס אליה כמו שצריך. אני, התפקיד שלי בכנסת, ואני חושב שאני אעשה אותו בצורה הכי טובה מבחינתי, כולנו. להיות הקול השפוי של הציבור. אתה הקול השפוי? שפוי יחסי. כל הסגרן שפוי יחסי. יחס עליך הקול השפוי. רצית לישון. כן. וואי, המון דברים. קודם כל רציתי להגיד שאתה תוקף חזיתית, כבר דיברת על המצב הביטחוני, אתה תוקף חזיתית את שר הביטחון. כל הזמן, ללא הרף, את האופן שבו שר הביטחון מתנהל מול גל הטרור. ואני רציתי להציע אולי שתייסד ועדה מיוחדת, שאתה תעמוד בראשה, ועדת חוץ וביטחון עצמי מופרז. אני חושב שככה לא השתדר עם הוועדות הקיימות, ועדת חוץ לא רוצה שיושב פיקס. רואים. התמונות מוכיחות את זה. אבל אני לא תוקף... אני לא תוקף את שר הביטחון, אני בסך הכל מתריע על המציאות ומדבר על דברים של דיומה. וגם הקהל שפה, אם תיקחו רגע וגם אתם, ותסתכלו לרגע שוב על השנה ש... אני רק מגיעים לגדול, לא, בסדר. עד היום אתה הפאנליסט עם הקצב פאנצ'ים הכי מהיר לאט. גם שאתה לא מנסה. נסתכל. אנחנו נעשה רגע לחיים, לא? בוא לחיים! קמצנים. כמו שעשינו אז בריגה. דס וידן. סליחה. אני אומר שבסופו של יום אף אחד לא מצפה ממני במצב שנוצר לשבת ולשתוק מהצד. ובמבחן התוצאה, כל הדברים שאני דיברתי עליהם, בין מי נלך מהסוף להתחלה, גירוש מחבלים ובני משפחותיהם שכבר עכשיו ראש הממשלה פנה ליועץ המשפטי לקדם אותו, דרך שינוי התשתיות, שינוי מעורבות הצבא והמשטרה, שינוי הוראות הפתיחה באש. אתה גם מעוניין לקדם את העונש מוות למחבלים, לאור אינתיפאדת הילדים. רציתי לשאול, הכיסא החשמלי עובד גם על בוסטר? אוי,
לראות את הקסט הזה, קושרים אותו כזה, הרי הבעיה בבוסטר חשמלי שאתה לא יכול לצגור אותו. אתה לא יודע איך זה סוגרים את זה. לא יודעת אם... הרי לא יודעת כסמה על הדבר הזה. דווקא אמרתי, נעשה קצר בלונה פארק בעזה, ולא, סתם. יש להם ניירת... אלה לונה פארק. ניירת עימים לרגע, המצב הוא באמת לא פשוט, ו... לא פשוט. זה מצחיק לשבת לידכם ולהגיד ניירת עימים לרגע, אבל אני אומנם כבר לא, אבל עד לפני מספר ימים הייתי חבר בוועדת חוץ וביטחון. אנחנו באמת מרגישים הרבה פחות בטוחים מאז שעזרת. ויש תחושה שהציבור צריך... אתה יודע מה, אולי זה מה שהיה צריך לקרות כדי שיהיה פה שקט. אם מסתכלים על המציאות, כן, אני חושב שלטרור אין לו צבע ולא גיל ולא מין. וכל מי שבא לפגוע ביהודי, אז דמו בראשו, נקודה. תקשיב, אני אגיד לך ממה אני חושש. אתה דוחף... דבר אחד. לא, לא, לא. אתה דוחף חודשים את ראש הממשלה נתניהו להיות יותר תקיף כלפי אינתיפאדת הבודדים. אתה לא מפחד שזה יתנקם בך עכשיו שאתה סיעת יחיד שעושה אותו? בוא. שאלו אותי השבוע, בטח שמעת, הייתה לנו פגישת פסגה. אני יכול לספר לך שאני וראש הממשלה חברים טובים מאוד. הייתה לנו פגישה מצוינת. אתם יכולים להיות רגועים? אני די רגוע. אני רגוע, הייתי בלחץ על הידידות הזו. יש לי שאלה, אבל אורן, אתה... כן. אתה נכנסת לאימות באמת עם בוגי יעלון, עם שר הביטחון. עכשיו, לא יודע, לא בטוח שזה אימות שתנצח בו, כי בכל זאת, אתה יודע, זה איש שחיסל את אבו ג'יהאד עם אקדח, ואתה יצאת טקו עם אישה בכיסא גלגלים. אז אתה יודע, זה כאילו... זה לא הדרך. אני אפילו חושב שדי הפסדתי, למרות שהמציאות דיברה על דבר אחד. בסופו של יום כולם ראו את קריאות הזבל, אפס, תמות. אגב, אני עדיין חי למי שטועה. ובצד שני, כולם ראו שאני לא פניתי אליה, לא עשיתי לה שום דבר. אני עדיין סולח לה, למרות שהיא לא התנצלה. וואו. אני אגיד לך, אתה הפקת לקחים מהפרשה היופי. אתה לפחות בתרגיל שלך עכשיו עם הקואליציה, אי אפשר להגיד שלא למדת במקרה קרין אלהרר, כי מהקואליציה קודם עשית צחוק ורק עכשיו אתה דואג שהיא תהיה משותקת. אני רציתי קצת חופש עם כל העבודה הקשה. אחרי הכל, מתוך 59 ימים של המושב האחרון, השתתפתי ב-55 מלאים מתוכם. בארבעה נותרים בסך הכל טיפלתי בבריאות. אבל אם נסתכל על המציאות, סך הכל אמרתי, חיפשתי קצת חופש, זה לקח קצת זמן, אז פשוט התפטרתי. אבל הדבר שעשיתי... אין שם, יש פוליגרפים עכשיו, פוליגרפים דרך הם מנסים לבדוק עכשיו, הם מנסים לבדוק עכשיו עם אופק בוחריס, ושום מכונה לא עובדת, לא מבינים למה, אורן פה מדבר. בבקשה. עד שהקהל והצופים בבית הבינו. כל חבר כנסת הוא חבר בכל ועדה. המשמעות היחידה של חברות בוועדה מטעם סיעה זה בעצם ההצבעה, זכות ההצבעה, שגם ככה היא שמורה למשמעת קואליציונית. מכיוון שאני לא עובד בכנסת תחת איומים, ואני אמשיך להגיד את האמת כמו שאני רואה אותה, ולכן לא רציתי לחפש, ואמרתי את זה, אני לא כאן, לא בשביל כיסאולוגיה, לא בשביל שררה, ובטח שלא בשביל כבוד, התפטרתי ואני אמשיך לעבוד בוועדות. המחויבות שלי היא אחת, לעם ישראל, לארץ ישראל, למפלגת הליכוד, לבוחריה ולציבור בישראל, וככה אני אמשיך להצביע. אני ספרתי חמש מחויבויות. בסוף מישהו שם לב לפאנץ', כן. כבד, עובדתי עם הרשם. כבר שנה שלמה, מדינה שלמה, שמה לב לפאנץ'. אומרים שנהדרת מהצבעות חשובות, אבל אני ראיתי בחדשות שאתה הגעת לפגישה שלך עם ביבי נתניהו מוכן, מצויד ברשימה עם שמות של חברים מהליכוד, שנהדרו גם הם מהצבעות חשובות, ולא קרה להם שום דבר. שוברים שתיקה מלשנים, אה? כשאמרת שאומרים שתיקה... אתה ראשון בחברים! לא, קודם כל לא היה ולא נברא, המציאות כולם מכירים אותה, את הפרוטוקולים פתוחים לכולם, אבל... אתה לא חבר הכנסת הראשון שישב פה ובונה על זה שלא נבדוק עכשיו את הפרוטוקולים. אני בוחר להתייחס דווקא לשאלתך, אבל עניין שוברים שתיקה. ויהיה מי שיחס, אבל בעיניי כל מי שמנצל את המצב, את הכספים של אותם כוחות זרים שמנסים להשפיע על ריבונותה של מדינת ישראל, ולא יכול להיות מצב, ואני לא מאמין שאין אף אחד בישראל, לא בצד השמאלי, לא בצד הימני, שהיה מוכן לתת יד למציאות שבה אנשים, אחים ואחיות שלנו, בודים שקרים על חשבון חיילינו, אלה שבזכותם כולנו ישנים בלילה. אני, חלק מהמשימות שלי, ובעיניי העיקרית, היא לשמור על חיילי צה"ל, אלה ששומרים עלינו מחוץ לכנסת. עכשיו בואו נחזור להיות מצחיקים. לא, אבל סתם, בסדר, אנחנו נחזור להיות מצחיקים. אבל לא מוזר בעיניך שהחברים שלך לסיעה רוצים להדיח אותך כל הזמן? זה נורא, זה טעות מצדם. למה להדיח? להדיח זה כלים. קטם מסירים. יש לי הרבה חברים טובים בכנסת, יש לי הרבה יותר חברים טובים גם בסיעת הליכוד. אף אחד לא מחפש להדיח אותי. יש מי שמפחדים. זה לא סוד שמתוך 30 חברי כנסת, כנראה שרק חצי יצליחו להיכנס לכנסת הבאה.
ואני מציע גם... וואו! אני אסביר כי לידו קצת קשה. 15, מכיוון שיש שריוניים בליכוד, לא כי הליכוד ירד במנדטים, זה אנחנו... אתה נכנסת לכנסת מהמקום ה-30 ברשימת הליכוד. עכשיו אתה 28, כי דני דנון הוא באום, וסילבן שלום שלח ידיים, לכאורה, שזה מעניין, זה בדיוק מה שקרה בבורגוס. אתה שוב דופק קופה מישראלים חרמנים וישראלים שנוסעים לחול. זה ממש... ההיסטוריה היא חוזרת על עצמה ומשפרת את עצמה. נהיה פשוטים ולהגיד שפעם האחרונה שהייתי בבורגוס אכלתי המבורגר. איפה? יש רק רשת אחת להבורגרים. כן, לא. זה מה שאתה. איך שזה לא נקרא. אני חושב שיש פה לפחות אחד בפאנל חוץ ממני שגם היה שם. אני לא הייתי שם. הייתי צעירה, הייתי צריכה אתה התנגדת ליוזמה של ראש הממשלה נתניהו להקמת קזינו באילת. זה בגלל שאתה לא רוצה את ההתלבטות הזאת כשנגמרת הליכודיאדה, אם לרוץ להמר בקזינו, להישאר לצחוק על הליכודיאדת נכים? זה נכון שבעצם אתה ניצחת בליכודיאדה אבל נכשלת בבדיקת השתן? זה טוב. אני חייב לספר שהליכודיאדה הייתה חוויה מהממת. לא ממש לקחתי חלק בבחירות, זאת אומרת, לא באתי עם שלטים ופעילים שיעמדו בקלפי. קיבלתי תוצאה טובה. אני מודה עליה, קפץ 10 מקומות בשנה, מה יהיה בשנה הבאה? מה, שלא הזמנת אותי כי התאפרתי והכל. יש לי שאלה, אתה מרגיש נוח לשבת בישיבות סיעה עם אמיר אוחנה? בכל זאת הוא יושב ראש השדולה הגאה, ואתה יושב ראש השדולה המביכה, וזה... זה התנגשות של אינגיאולוגיה. וזה לא... אמיר רק הגיע, הוא עוד ייקח לי את התפקיד, אבל אנחנו לא נגיד שהוא לא ייפגע. אמיר אוחנה הוא אחלה גבר. גבר. החליף אותך בשתי הוועדות שמהן נודחת, ואני רוצה להגיד שזו בחירה מצוינת, משום שהוא לא נעדר סתם מהצבעות. הוא נעדר רק מהצבעות על נושאים שלשמם הוא נבחר. קראתי ציטוט שלך מלפני כמה ימים בכנס בפתח תקווה, אמרת שכשתהיה לך הזדמנות, ואם יום אחד תנהיג את המדינה, אתה תהרוס את אל-אקצא. ככה קראתי, זה לא כמו אחרת ישראל השמאלנית הזאת, ציפי חוטובלי שרק רוצה להניף שם את דגל ישראל. המתונה הזאת. זה היה הציטוט שלך, שאתה תהרוס את אל-אקצא כדי לבנות שם את בית המקדש. זה לא מה שאמרתי, בוא ניישר קו, אני אספר לכם סיפור. לא, זה גם מה שאני אמרתי כשקראתי את זה. לא. תהיי רגוע. מה אמרת? אני לא מתכוון להרוס את אל-אקצא, בינתיים, לא. עכשיו עורכי דין שלך. מה הוא עושה? יש לנו מה להגיד פה. אמרתי ואני אומר שוב, הייתי לא מזמן באזרבייג'אן בביקור, ולקחו אותי לבקר במסגד, במסגד הגדול בבקו, ובאתי למסגד, ואני תוהה, לא, ואני תוהה, ומארחים אותי במסגד, ואני שואל את האימאם, איך יכול להיות שאני סגן יושב ראש כנסת ישראל, יהודי ציוני בביקור, אתה מכניס אותי פה ומקבל אותי בזרועות פתוחות במסגד, שלא לומר שהיה גם חשש איך זה ייגמר. והוא אומר לי, בסופו של יום זה כי אנחנו מוסלמים, אנחנו לא ערבים. ואז אני אמרתי לו את המשפט הבא, ואני עומד אחרי זה, זה גם מתועד אגב. אמרתי לו שאני מחכה ליום שהעם היהודי באמת יזכה לצאת מהגאולה ולבנות את בית המקדש, ואנחנו נזכה להתפלל בהר הבית בית המקדש שלנו, והם יזכו להתפלל במסגד באל-אקצא שלהם. זה מה שאמרתי, אני עומד על זה. איך זה יקרה? הגיע הזמן, מה צריך לעשות? אני אומר שהגיע הזמן להוריד את... הכל בין שם למרגעת שלא אמרת את הדברים האלה בכנס של סטודנטים למעני הר הבית? לא אמרתי שצריך להרוס את אל-אקצא. יש דברים שאני לא צוחק עליהם בדיוק כמו שאני בחיים לא יאמר לא על ארץ ישראל ולא על עם ישראל. בוא, תגיד את המשפט הזה. בוא. איפה תלך? לא יודע. אין לנו לאן. צבא סגור. אמריקה סגור. רק פה. לך לדרום תל אביב, זה כמו חול שם. כי הממשלה שהליכוד מוביל, היא עושה עבודה כל כך טובה גם בדרום תל אביב. האמת שראיתי היום בדרום תל אביב איזה עולה מדרפור, עולה, אתה מבין? אני גרם לי להאמין כן, שהוא עולה מדרפור שעוד רגע מסיים תואר ראשון במשפטים בשערי משפט, אז כנראה שהממשלה כן עשתה עבודה טובה, רק שלהם ולא לנו. צריך לעצור את התופעה המכוערת הזאת, ובעיניי בכלל צריך להקים ועדת חקירה. מה התופעה המכוערת של אנשים במנוסה?
לא, זה לא אנשים, אתה מבין, אנחנו מוכרים איזשהו חלום ובלוף, צריך לקרוא לו אותה, להגיד את האמת בשמה. מוכרים בלוף של, באמתלה של זכויות אדם, אנחנו מתעלמים לחלוטין מזכויות האזרחים שלנו, שגרים גם בדרום תל אביב, כן, אני אגלה לכם סוד, גם הם אזרחים. ואת הדבר הזה צריך לעצור, אני מבין, צריך להיות טובים ונחמדים, אבל זאת לא הדרך, ואנחנו נדע למצוא את הפתרון, אני מבטיח. מתי? כי נתניהו ראש ממשלה רק 10 שנים, מתוכן 7 ברציפות. אתם בממשלת ימין מוחלטת מכל הכיוונים, חרדי, ימני, ליכוד. מה צריך לקרות כדי שתמצאו פתרון לבעיית האינטיפאדה, לבעיית דרום תל אביב, למחירי הדירות? מה תקשיבו לי טוב עכשיו. תקשיבו לי טוב עכשיו. האיש הזה שנה בחיים הציבוריים, זאת פעם ראשונה ששמענו מכיוונו שקט. לא, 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 לא. אין לכם פתרונות. לא, לא, זה לא אתם נכון. אתם מבטיחים. אני מזמין גם אותך. ואתם עושים קמפיינים. Okay. ואתם אומרים לא אמת לציבור הבוחרים שלכם. אתה טועה. אתם אומרים לא אמת לציבור הבוחרים. וקיבלתם את כל מה שאתם צריכים. את כל היכולת לשלוט. סיימת? לבד, לא. Okay, מתי סיימת. אתם תסיימו? אז תקשיב. מתי אתם תקיימו את מה שהבטחתם לציבור שבחר בכם? אני לוקח מאוד קשה את הדברים שאתה אומר. אני כן אומר את האמת, וכולם רואים את זה פעם אחר פעם. אני לא עושה חשבון, ובגלל זה גם השאו אותי. לא אחת אמרו לי, תפסיק לנאום, תפסיק לדבר, תפסיק לבקר את המדיניות, נפסיק להניש אותך, אני אתן לך נלהן לשיבות. וכבר אמרתי את זה לפני רגע, ואני אגיד את זה שוב ושוב ושוב. לא בשביל כיסא ולא בשביל שררה, רק בשביל האמת. ואתה צודק. והסיבה ששתקתי היא לא כי אין לי מה להגיד, אני אומר את הדברים פעם אחר פעם. היא כי אתה עשית לי מלכודת. אני לא, לא, שנייה, שנייה, שנייה. מלכודת אין לי ימי. אני שיניתי במשך 10 שנים. מלכודת בלי דבש. אני שיניתי את המציאות ככה, כדי שאתה תוכל לבוא ואני אוכל לתקוף אותך עם המציאות. מאסטר מיינד. זה לא שאתה תוכל לתקוף. מי הכניס אותך לכנסת? חבר הכנסת חזן. כן. אתם בשלטון. אוקיי. אתם בשלטון. כבר הרבה זמן המפלגה שלך בשלטון. ובמקום לשלוט, ובמקום לקיים את מה שאתם מבטיחים, אתם רבים אחד עם השני. חלק מהחברים בקואליציה הזאת שולחים ידיים. חלק מהחברים... חבר'ה, זה מה שקורה. זה מה שהם עושים. תשלטו... אני חושב שאתה עושה... תשלטו ותשלטו בעצמכם. אני חושב שאתה עושה עוול נורא, לא רק לחברי הכנסת. לא לכולם. של הקואליציה, אתה עושה עוול לציבור. בשנה האחרונה נעשו המון דברים טובים לתועלת הציבור. דברים גדולים, גם לילדים, גם לדור השלישי, גם לניצול השלישי. זה לא מספיק. ואם יש משהו שאני אומר אותו פעם אחר פעם, זה שהמציאות שבה מנסים לעזור לחלשים ביותר על חשבון החלשים צריכה להיפסק. אבל זו התחלה. אני לא יכול להיות סנגור של מה שהיה בעבר, אבל אני יכול להגיד לך שאני מסתכל קדימה, ואני מבקש גם ממך, וגם כל מי שצופה, לבחון אותי על בסיס העבודה שאני עושה כחלק מהממשלה הזאת, שבעזרת השם גם תביא שלום, גם תביא ביטחון במהרה בימים. אתה רוצה לשמוע משהו? ספר לי. בלי דפים, בלי פאנצ'ים, בלי כלום. אני מסתכל עליך, אתה נהנה פה. והיית פה כבר פעם. ואני רואה אותך בכנסת. אני שואל ברצינות, כי אתה באמת פה, אתה נחמד מאוד. מנהיג בבית. נכון, לגמרי. אתה בכנסת, במקום הנכון שלך, אתה מסתכל אחורה על השנה הזאת, זהו, כן. ועל מה שעברת. ועל מה שעשית, ועל מה שאמרו עליך, ואתה אומר, וואלה, עשיתי טוב שהלכתי לפוליטיקה. אז אני אגיד לך שאין הנחתום מעיד על עיסתו, ואני דווקא אופה לא רע בכלל, אבל... שנה אחרונה... אתה מרוצה מהמקום שאתה נמצא בו? כן. שנה אחרונה, אם מסתכלים על מבחן התוצאה, ועל הדברים שהבאתי, על השינוי, יש שיגידו גם המרענן. אני חושב שזה המקום שלי בכנסת ישראל. אם תסתכלו על מה שקורה מעבר לים היום, יש בחירות בארצות הברית, יש מועמד שכל העולם בז לו, שהפוליטיקאים לצידו גיחכו אותו, שהטלוויזיה צחקה עליו, ולאט לאט הוא הולך ומתגלה כמועמד המוביל לנשיאות ארצות הברית, קוראים לו דונלד טראמפ. וזה רעיון טוב בעיניך? אני אגיד לך יותר מזה, אני חושב שלציבור בישראל נמאס מהפוליטיקה המונבת, הוא רוצה לשמוע את האמת, כמו שהיא, בלי פילטרים, בלי מסננים, הוא רוצה מישהו שידפוק על השולחן, גם כשיש עבודות קשות, אני חושב שאני מביא את זה. הוא אין נדלן, אתה בחובות על ברים שנכשלת בהם. שילמתי! הוא עשה משהו! שילמתי! ברור. יכולים לצחוק עד מחר, יש רק גוף אחד במדינת ישראל שיכול להחליט אם אני אהיה בכנסת או לא, ואני משאיר את זה בידיים כזה, הציבור בישראל. אני שאלתי אם אתה חושב שזה טוב.
אני חושב שזה טוב, ואני מתכוון... הרי אתה לא בן אדם רע, בבסיס. אתה לא בן אדם רע. אתה הצלחת להעליב אישה על כיסא... רבי, שואל לך לתת לי מחמאה? אתה הצלחת להעליב אישה על כיסא בגליל. זה לא נכון. אתה צילמת חברת כנסת ברגע הכי מביך שלה והעלית את זה. יש שאיבדה את עצמה לדעת. אתה רב עם שר הביטחון, אתה רב עם ראש הממשלה, אתה מושעה מוועדות, אתה רב עם יושב ראש הכנסת, שבטח נורא סבלת כשפורסם ביום רביעי שבוע. הנה, תראו. לא ראית חדשות. לא חשוב שמות אלף מתפקדים, כן. אני אגיד לכם דבר פשוט, ואני לא מתכוון להתייחס לכל מילה שכל אידיוט בכל מקום אמר. אני הבאתי לכנסת משהו אחר, אני חושב שאני בכנסת, כי בלעדיי הכנסת פשוט משעממת. לסיום, יש משהו שאתה רוצה לנצל את הבמה שלנו כדי להגיד? אחזור ואגיד זה בצורה הכי ברורה והכי פשוטה. באתי לכנסת לא בשביל כיסא ולא בשביל שרה, באתי לכנסת כדי לשרת את הציבור בישראל, להמשיך להגיד לו את האמת. עד כמה שלעיתים יש חלק מהאנשים שזה מפריע להם, אני אמשיך לחייך ואני אעשה את הכל כדי לגרום לכולם לחייך. ומעל הכל צריך לזכור שארץ ישראל היא לעם ישראל ולא לישמעאל. אנחנו כאן כדי להישאר לגביכם. די, די, די. יש לי שאלה אחרה קטנה. למה אנשים חושבים שאם זה מתחרה זה אמת? אני רק לא מבין. זה דבר אחד שאני מנסה להבין עד היום. אם זה מתחרה, הוא חרש את זה, זה כנראה נכון. זהו, אנחנו סיימנו. אני מעריך מאוד את זה שבאת. תודה רבה לחבר הכנסת. אם כשהתוכנית תשודר, אתה עדיין תהיה חבר הכנסת. אורן חזן, אם זה באמת השם שלך. ושיהיה לך בהצלחה בכל מה שאתה עושה, אם אתה יודע בכלל מה אתה עושה. תודה רבה.